למה הבנו את הרגש לבן אדם, בן אדם לאשתו? הכל נהיה כבר בלי, כבר הכל, כבר עזוב. לא יודעים לשמר, לא יודעים לשמר את הקשר. אישה צריכה להיות יפה לבעלה. גבר צריך להיות יפה לאשתו. לא לאנשים בחוץ, לא לבעל הבית בעבודה. אבל בעבודה אפשר להתלבש, בסדר, בבית להיות מלכת הבית. כשגבר שם אשתו אשת חיל, להסתכל על הפנים ולהגיד אשת חיל נמצא. הוא מסתכל על התמונה של אמא שלו ואומר אשת חיל נמצא. אף צמון אדמין, הנה תראי, זאת אישה. איך אמא שלנו הייתה? אשת חיל באמת, לא עם פה גדול. אתם יודעים, היה אחד מגדולי הדור הקודמים, אולי שמעתם עליו, בטוח שמעתם עליו, רבי שלוימו זלמן אורבך. אחד מגדולי הדור הקודמים, היה כמו הרב עובדיה יוסף, תבינו, גדול הדור. מסופר עליו, התלמידים שלו סיפרו, כשאשתו נפטרה, תקשיבו טוב, אשתו השנייה נפטרה, הוא היה איתה במשך 50 שנה ביחד, 50 שנה זוג, בקרוב הילדה, היה רב היה קרוב בגיל 90. שעל אשתו נפטרה בלוויה, תקשיבו, אמרו לו הרב, עכשיו אשתך נפטרה, אנחנו פה בלוויה, עכשיו זה זמן לבקש סליחה מהנפטרת. ככה זה ידוע במנהג כזה, שאדם נפטר, מבקשים סליחה, מחילה, שיבקש מחילה, שאם עשינו, פגענו, משהו חד ושלום, מחילה מהנפטר. אומר רבי שלמה זלמן אורבך, תקשיבו, זה גדול הדור, אומר לתלמידים שלו, יעידו שמיים וארץ, אני משביע את השמיים ואת הארץ, שבחיים שלי במשך 50 שנה לא פגעתי באשתי. תקשיבו, אין לי מה לבקש ממנה סליחה. אתם מבינים דבר כזה? זה לא איזה מישהו ברחוב אומר, לא פגעתי באשתי. גדול הדור, הוא לא משקר, הוא אומר, יעידו שמיים, זה שבועה, השביע את השמיים. לא פגעתי מעולם באשתי. אנחנו לא כל 50 שנה, כל 5 שניות. כל 50 שניות פוגעים באישה. לך לאמא שלך, לך לאיזה, חבל הזמן. למה? למה אתה עושה את זה? אתם יודעים איזה כבוד היה לרבי זלמן אורבך? מסופר עליו שהיה מגיע הביתה מהישיבה. לפני שנכנס הביתה עם התלמיד שלו. היה שם מראה בכניסה. הוא היה בא, שלט השיער, את הג'קט, מנקה אותו ככה יפה, מסדר את עצמו שצריך. תמיד אומר לו, הרב, מה יש לך אורחים בבית? מה קרה, הרב, מסתדר ככה? אמר לו, לא, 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 יותר מאורחים. מי? ראש הממשלה, מי צריך לבית? אמר לו, השכינה אצלי בבית. אמר לו, מי, השכנה? איזה שכנה? הרב חזה שלום, הרב נסוג, אמר לו, לא, חזה שלום. השכינה אצלי, אמר לו, איזה שכינה? אמר לו, אשתי בבית. אני מסתדר לכבוד האישה שלי. הבנתם? אתה רוצה להחזיק מעמד בבית? לא בחוץ, בבית. כל כבודה בת מלך מה? פנימה! כל הכבוד שלך, גברת, זה הבית שלך. לא בחוץ. היום אנשים, מחילה שאני אומר לכם את זה, כולם אוהבים אותו. הוא גבר, כולם אוהבים אותו. כולם אחלה גבר, תאמין לי, אתה תותח, אוהבים אותך. כולם אוהבים אותו. אשתו בבית לא אוהבת אותו. כולם אוהבים את אשתך, כולם מתים עליה, כל החברות בעבודה וכולם מרוצים וכולם מקבלים תעודת הוקרה, איזה אישה יש את חיים. בעלה לא אוהב אותה. מה זה שווה, תגידו? מה זה שווה?